אוקיי, חלק 2 של עול קניות. אוקיי, קנינו גם כזה טינט. וואו, שלם. מסר איפור, כזה, מים מסלריים. ויש עוד אחד, קטני. קטן יותר. כזה. ווואו. בושם. בושם שלם. יש עוד אחד טועים שלו פשוט באדום. קונסילר. קונסילר, חייב. ועוד אחד, עוד מהטועים שלו. ובזלין קטן. תמיד טוב. כן. והקלמר מושלם הזה. וקנינו גם שתיים כאלה. לא. זה לא קרה לנו עכשיו. יש רגע תקלה. טוב. נשפך לנו מים אז. אני אראה לכם פשוט את זה. הנה, קנינו 2 כאלה. אז זה היה פה הוולוג, ועכשיו אנחנו עושים לכם גם סרטון. בואו להתאפר איתנו. כן, של להתאפר, ובלילה נעשה לכם של סקינקר בשביל ללילה. ביי יוש!